לא שצופה בנו, השם ממלא, השם משלם את שכרכם, ייתן לכם בריאות, והצלחה לכל מי שצופה בנו, ייתן לכם בריאות, ויחזיק גם את ידי אילן הגבאי שלנו, שככה מחזק, ורוצה שימלאו תורה, ורוצה לזכות את הרבים. יהיה שכרכם ושכרו טוב מאת השם, בסייעתא דשמיא, בעזרת השם. כמה צריך, כמה אומרת התורה שצריך להתחזק בעניין הציצית. הציצית זה דבר כל כך גדול, כי לא סתם אומר המדרש ואומר רבותינו, שהציצית שקולה כנגד כל אורייתא, הציצית היא כיפת ברזל רוחנית על האדם, והיא שקולה כנגד כל התורה כולה, כנגד כל המצוות בתורה היא שקולה. כלומר, בעצם, אדם שבא ומקיים את כל המצוות של התורה, את הלווים מהתורה, הוא נזהר מהלווים, הוא לא עובר על הלווים של התורה, ואת המצוות עשה, אז הוא מקיים את כל המצוות עשה. כל השכר של האדם שמקיים את כל המצוות של התורה, זה בדיוק כמו השכר של בן אדם ששם ציצית. למה? ככה אומרים רבותינו, שהציצית שקולה, שקול זה שווה, הציצית שקולה, הציצית שווה כנגד כל המצוות של התורה. השכר של מי שמקיים את כל המצוות שבתורה, הוא בדיוק השכר כמו שמי ששם כל רגע ציצית. זה דרגה מאוד גדולה, ככה אומרים רבותינו, בעזרת השם, שכולנו נתחזק בציצית, שכולנו נדע להעריך את הציצית, כמה החיילים, כמה הציצית הזאת שומרת על כל החיילים בעזה, ברפיח, ביהודה ושומרון, כמה הציצית הזאת שומרת על החיילים שלנו, וכל החיילים, והרבה הרבה חיילים לקחו לעצמם ציצית, ראו שזה עושה ניסים. בעזרת השם שכולנו נתחזק, לשים ציצית על עצמנו, אפילו לא חייב ציצית בחוץ, אבל לא חייב מבחוץ, אבל אפילו מבפנים, מנהג הספרדים זה מבפנים, והארי הקדוש אומר לשים בפנים. אפילו מבפנים לשים ציצית, אבל העיקר לשים ציצית. בעזרת השם שכולנו נתחזק בזה, וקדוש ברוך הוא ימשוך לכולנו ברכה והצלחה, ובריאות, ופרנסה טובה, ויציל אותנו מכל גזרות קשות ורעות, ומעין הרע זה מציל מאוד, חשוב מאוד ציצית. כן יהי רצון שנזכה לכל הברכות שכתובות בתורה.